פה אח שלי? פודות של ג'וביסט. תודה אחי. כיף אחי. איפה האופק פה? אני זז מפה. ממש קדר הוא נהרס את זה. לא נראה לי שצריך להסביר לכם למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים. אנחנו פה כדי לעשות את מה שהתאמנו עליו כל הזמן, ובשבילו התגייסנו להגן על מדינת ישראל ולאפשר בזכות את קיומה באופן חופשי, בלי שיראו לנו פצמרים ובלי שנדאג למשפחות שלנו שנמצאות פה על הגבול. ואני בטוח במה שאנחנו עושים, כי זה זכותנו להיות חופשיים בארצנו. זה לא כסיסמה אלא כאמת.